לכל הפרטים, אתה לא מסתיר שום פרט, אתה לא מדחיק שום דבר. שום דבר לא יכול להפתיע אותך, אתה יודע את כל מה שיהיה, אתה יודע את כל מה שהיה, אתה יודע את כל ההשפעות של כל דבר על כל דבר. אתה מתחיל לסיטואציה, ופתאום קורה משהו בלתי צפוי, איך זה יכול להיות? זה שאלה רצינית באמת. כן, אבל המשהו בלתי צפוי זה לא, המשהו בלתי צפוי זה לא בהיבטים החיצוניים של המקרה, של האירוע התוכנן, אלא רק ההיבט המרכיב הרגשי. ברור, הבנתי. אוקיי, תמשיך. הדבר שני? הדבר שני, באמת, איך... מה יהיה התמודדות, אם יש לי התמודדות נכונה, מה יהיה התמודדות הנכונה, מה יהיה היחס הנכון? מה התגובה הרצויה? טוב, הבנתי מה אתה שואל. התגובה האופטימלית למצב כזה. הבנתי מה אתה שואל. שאני נפעל עם מישהו קרוב משפחה. אז מה הוא שואל? הוא שואל כזה דבר, הייתה סיטואציה של פרידה בתוך המשפחה, פרידה כלשהי, נגיד שמישהו נסע ללמוד בחול, משהו סיפור. והוא אפילו תכנן את הפרידה, הוא יזם שתהיה פרידה ושכולי וכולי וכולי. הוא? או זה שנסע? לא, הוא יזם את זה אפילו. הוא אפילו יזם. נגיד הדוגמן המציא, הוא שלח את הילד שלו ללמוד באוניברסיטה, בחול. אז זה רגשית קשה, כי הוא נוסע ללמוד בחול. אז הוא אומר, רגע, אבל אם אני תכננתי שהוא ייסע לחול, וכולי וכולי וכולי, אז איך יכול להיות שאני, כשכאילו תכננתי את כל המהלכים מראש, איך יכול להיות שכאשר זה קורה בפועל, אנחנו חווה את זה אחרת, איך זה יכול להיות, אבל תכנן את זה מראש, זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, את אומרת, אוקיי, ומה באמת, מה באמת צריך להיות? נכון? ומה השאלה השלישית שלא שאלת? איך לצריך להיות, אני מגיע, אם יש צריך. יפה, ומה השאלה השלישית שלא שאלת? אתה צריך להתחיל את הסיפור מההתחלה, נגיד שלום, קרה לי משהו נגד רצוני. אני תכנתי שיהיה משהו אחד. ואני חושב שהיה צריך להיות משהו אחד, ובפועל קרה משהו אחר. עכשיו, מה שאתה רוצה זה שאם אני, לשאלה השנייה שלך, אני אגיד לך שהיית בסדר, אז תגיד, אוקיי, לא אכפת לי על השאלה הראשונה. אבל אם בשאלה השנייה יתברר שהיה צריך להיות אחרת, אז אתה אומר, רגע, אז אם תכנתי את זה, למה זה קרה אחרת? מה שמציק לך שזה לא רע, אבל מה שמציק לך זה שאתה כאילו לא עומד בסטנדרטים של עצמך, ואתה גם לא בטוח מה הסטנדרטים. יש לך בראש סטנדרט מה אתה חושב שצריך להיות, איך אתה חושב שאתה צריך להגיב, יש סיטואציה שאתה חושב שאתה צריך להגיב בצורה מסוימת והגבת בצורה אחרת. כן. אתה לא בטוח ב-100% איך היית צריך להגיב, אבל אתה חושב שלא הגבת כפי שהיית צריך להגיב, וכפי שרצית להגיב, ותכנת להגיב וחשבת שתגיב. וזה מעצבן אותך. אולי זו תחושה של מבוכה. מעצמך. כן, שאני לא יודע איך לנהל את המצב. איך היית צריך לנהל את המצב? לדוגמה, נגיד שאתה רואה מישהו שהולך למות, אתה יודע מראש שהוא הולך למות וזה וזה, ואיך שהוא מת, אתה פתאום אתה נלחץ. אתה אומר, רגע, אבל ידעתי שהוא הולך למות, למה נלחצתי? לא, אפילו נגיד שרציתי שימות וזה, חשבתי שטוב שימות. נכון, ופתאום איך שהוא מת, פתאום אתה נשבר, איך זה יכול להיות? זה יותר דומה, המקרה הזה, זה דומה יותר שרציתי שימות. הפתעה, הפתעה. וחשבתי שטוב שימות, ומת, ואני... טוב, מה האמת? מה האמת? מה האמת? בוא ניתן לך קודם כל תשובה לשאלה הראשונה. אתה אומר, איך זה יכול להיות? שבן אדם יהרוג מישהו, ושהוא יחשוב שיותר טוב שהבן אדם הזה לא יחיה, רק על פי כן, אחרי שהוא יהרוג את הבן אדם, במקום ללכת לסמוך, הוא פתאום יצטער. זה סתם, זה דימוי של השאלה. עכשיו, מה התשובה האמיתית? התשובה האמיתית היא שאם כל ככה, אתה מגיב לפי האינפורמציה שיש לך בראש ברגע מסוים. אתה מגיב לפי כמות המידע שאתה יודע ברגע מסוים. אם ברגע מסוים יש לך מידע מסוים, אתה מגיב בצורה מסוימת. עכשיו, כאשר אתה תכנת... לא, אני אומר, כאשר הוא מגיב, כאשר יש לו תגובה רגשית, התגובה הרגשית היא תוצאה של המידע שיש לך באותו רגע. עכשיו, אם מראש, כשתכנת את הסיטואציה, היה לך את כל המידע על מה שאתה חושב שיהיה כשהדבר יקרה בפועל, אז באמת התגובה שלך הייתה אותו דבר. ומה שקרה בפועל, זה שאתה תכנת שיהיה משהו מסוים, אבל כאשר הדבר הזה קרה בפועל, התווסף מידע חדש לסיפור. זאת אומרת, הוא לא לקח את כל האופציות? מידע חיצוני או פנימי? אותו דבר. אותו דבר, יש היבטים, לדוגמה. נגיד שאתה אומר, אני רוצה שהילד שלי נגיד ייסע לחול. אז הוא טס לחול, אבל פתאום כשהוא טס לחול באמת, אז פתאום מתעורר בך רגש מסוים שלא לקחת אותו בחשבון קודם.
אז לכן הגבת אחרת, אבל למה? כי התכנון המקורי לא לקח בחשבון את כל ההשלכות האפשריות. ראית, אם מראש, כשהיית מתכן, הוא ייסע לחול, היית מראש צופה את כל הדברים שתרגיש ושתחשוב ושזה ושזה ושזה, והיית מראש מתכנן איך להגיב, אז לא היית יכול להיות מופתע בקרב. ומה שקרה זה שאתה לא תצפית מראש את כל המהלכים, אתה צפית מראש חלק מהמהלכים, לא את הכל. זאת אומרת, שאם נגיד לפני שהילד שלך טס, נניח, נגיד לפני שהילד טס, אתה נגיד, תכננת, אתה אמרת, אוקיי, כשהוא יטוס אני ארגיש ככה וככה, ואני אתמודד עם זה ככה וככה. אז זה לצורך העניין לא השתנה, גם כשהוא יטוס, כשתבוא לך המחשבה, אם אתה מראש חווית את המחשבה שתבוא לך אחר כך, חווית אותה כפי שהיא, אז אין בעיה, ואתה כבר התמודדת איתה, אז אתה גם בזמן אמת אתה תתמודד. אבל מה שקרה זה שהתווספו פה פרמטרים חדשים, שאתה לא לקחת אותם בחשבון מראש. ומה אתה זה אומר, ולמה זה קרה? כי אין לך מספיק דמיון טוב, או אין לך מספיק שכל טוב. אתה לא צופית מראש את הנולד. אם היית צופה מראש את הנולד ורואה את כל ההיבטים, לא יכול, לא יכולת להיות מופתע. אלא אם כן, עכשיו אתה יכול להיות מקרה שאתה תתכנן מראש את כל ההיבטים, ואף על פי כן בזמן אמת אתה תגיב אחרת או מה שחשבת שתגיב, אם אתה השתנית. אבל בהנחה שאתה לא השתנית, והמציאות לא, המציאות שקרתה לא שונה ממה שחשבת שיקרה, אתה תגיב אותו דבר. עוד פעם, אם אתה נגיד בן אדם... השתנית מאיזה בחינה? בתפיסת מציאות שלך. יכול להיות שאתה מראש חשבת ש... מראש אתה אמרת, אוקיי, אני אלך לרעיון עבודה, וכשיגידו לי ככה, אני ארגיש ככה, וכשיגידו לי ככה, אני ארגיש ככה, ואז שלחת לרעיון עבודה, פתאום אתה מגיב אחרת. איך זה יכול להיות? אז או שפתאום ברעיון, אתה נגיד רואה מישהי, ואתה אומר, אני אתחיל איתה נגיד, ובראש אתה כבר בונה את כל התרחיש, אני אתחיל איתה, תגיד לי, אם תגיד לי ככה, אני אגיד ככה, אני אגיד זה, ואז שאתה מתחיל איתה, פתאום אתה יוצא מפוקוס, נגיד, למה, מה קרה? אלא מה שקרה שם משהו שאתה לא צפית אותו מראש. עכשיו, בהנחה שצפית את הכל מראש, אתה תגיב איך שתכננת. עכשיו, אתה יכול להיות שאתה תצפה את הכל מראש, ואף על פי כן אתה תגיב אחרת מה שתכננת, אם אתה השתנית עד שפנית אליה. הכוונה שלי משתנית? לא, אם השתנית, במובן שפתאום נהיית אתה רגיש יותר, פתאום אתה חושב שזה בסדר משהו מסוים. אם הגישה שלך לחיים השתנתה, או אם הפרמטרים השתנו, אז... כן, אבל אם הגישה שלך היא אותה גישה, והפרמטרים אותם פרמטרים, אז התגובה תהיה אותה תגובה, בהנחה שהתגובה מחויבת. אם אתה אומר, אני לא כועס בשום פנים ואופן, ואתה מודע לכל ההיבטים שיכולים להכעיס אותך, אז בזמן אמת, אם אתה עדיין תהיה אותו בן אדם שלא כועס בשום פנים ואופן, ויהיו את אותם היבטים שמראש לקחת בחשבון שיכולים להכעיס אותך ושלא תכעס מהם, אז אתה לא תכעס. כן. אבל לעומת זאת, אם נגיד אתה אומר, אני לא כועס בשום פנים ואופן, ואני לא אכעס על זה ולא אכעס על זה ולא אכעס על זה, ופתאום משהו מפתיע אותך, כעס חדש, היבט מסוים, זווית חדשה, עוד נקודת מבט שמכעיסה אותך, אז אתה כן תכעס. אלא אם כן שאתה לוקח מראש את כל ההיבטים, אבל אתה השתנית, אתה פתאום נגיד נהיית יותר כעסן או משהו כזה. זו התשובה לשאלה הראשונה. שאלה קודם. כן. אבל זה לא אומר שאני צריך להיות ברמת דמיון או שכל שאני מסוגל לדמיין את המציאות המוחשית הפיזית, כאילו צריך כוח דמיוני כזה שאני מסוגל לחוות את המציאות הפיזית אפילו. נכון, ככה צריך להיות באמת, את האמת. שלא אבדיל בין מציאות מוחשית למציאות דמיונית. כי אחרת, מתי שזה יקרה, נכון. זו מציאות פיזית. נכון, זאת האמת. ברמת פיזית. נכון. אתה צריך להגיע למצב שהדמיון שלך יהיה כמה שיותר קרוב למציאות, וככה אתה תחסוך כמה שפחות פשלות אפשריות. ומה, ואפשר להגיע לרמה הזאת של רמה כזאת? לא, אי אפשר. מה? ומה תוכל? זה כבר לא להבדיל בין מציאות קיימת למחשבה, לא? עוד פעם. זה אומר כבר... מה זה משנה? אני מסביר לך שבאופן יחסי, ככל שת... אני מסביר לך שבאופן יחסי, אני אענה לך, אני מסביר לך שבאופן יחסי, ככל שמראש תדמיין יותר את הסיטואציה שהולכת לקרות, ככה בזמן אמת יש יותר סיכוי שהסיטואציה תהיה דומה למה שתכננת. אבל אם אתה תתכנן חצי, אז הסיכוי שיקרה מה שתכננת הוא חצי. זה הכל.
רואה את אחד ההיבטים שהוא רואה זה שהוא פורץ בבכי. למשל, אם הוא מנסה לדמיין, ואז הוא קולט באחד ההיבטים שהוא כן פורץ בבכי ולא עובד בזה. אז איך הוא... אז הוא צריך לבדוק למה אני בוכה. הוא מדבר כאילו על מחשבות שליליות, כאילו דמיון שלילי. אז הוא צריך לבדוק למה אני בוכה, מה עובר לי בראש ואיך אני מתמודד עם זה. לא, כאילו אני חושב, יכול להיות שאני בזמן פרידה אני... אבל למה זה דומה? אבל למה השאלה שלך דומה? השאלה שלך דומה לבן אדם שחוזר מהמלחמה. כשהוא מפסיד, או כשהוא חושב שהוא מפסיד, והוא אומר, רגע, איך יכול להיות שהפסדתי? אבל תכננתי מראש וזה וזה, איך הפסדתי? הוא אומר, אם הייתי יודע שאני הפסיד, לא הייתי יוצא לקרב. אז איך הפסדתי? אבל תכננתי מראש. אלא מה? לא תכננת את כל הפרטים. הפתיעו אותך, כי אם באמת היית מתכנן הכל, אז לא היית מפסיד. אם היית מתכנן הכל, ובתכנון המקורי היית אמור לנצח, אז לא היית מפסיד. אלא מה, או שאתה השתנית, או שפתאום הפתיע אותך משהו שלא צפית מראש. אז המציאות הפתיעה אותך. אתה חשבת שזה וזה וזה. מה שמעניין זה שאתה צריך לבדוק מה הדברים שקרו בסיטואציה שלא חשבת עליהם מראש. אתה צריך לשאול את עצמך, איזה דברים קרו בזמן אמת, שלא לקחת אותם בחשבון מראש, זו השאלה המעניינת שאמורה לעניין אותך. אתה אומר, מה המציאות הפתיע אותי, ומה היא הפתיע אותי? פעם הייתי חושב כאילו שיש מצב שאם אני אתמודד בו לסיטואציות שהן ספונטניות, אם אני אהיה מספיק חכם, מספיק זה, אז אני אוכל לענות, לתת תשובה במקום לסיטואציה אפילו שהיא מפתיעה אותי. מה זה אומר? שאלה אם זה נכון. אני לא סומר לזה, אבל האם זה נכון, או שאני חייב להיות... שמה? קודם כל, אתה לא חייב כלום. אמרנו לא. אמרנו שאם אנחנו מתכננים מראש את כל הסיטואציות, אנחנו נהיה הכי פחות מופתעים. אני מניח ש... אנחנו מצאים להגדרה. כן. עכשיו, תמיד הייתה לי תחושה שאם אני אהיה מספיק ערני, מספיק מודאג, ותהיה לי סיטואציה, אפילו שלא תכננתי אותה, היא תפתיע אותי. זה נכון שאם אתה תהיה ערני יותר, אז הסיכוי שהאינסטינקטים שלך יהיו יותר טובים, אז בזמן אמת אתה תפעל יותר נכון, זה נכון. אבל אף על פי כן, אם אתה תהיה יותר ערני, אתן לך דוגמה, אם אתה תגיד תהיה סופרמן, אז כמעט לא משנה מה יקרה, אתה תדע להתמודד. אבל מה לעשות שאתה לא סופרמן, ויש צמצום. אם אתה תהיה כאילו עם יכולת בלתי מוגבלת, אין לך שום צמצום, אז לא משנה מה יביאו לך, מה יפתיעו אותך, אתה פועל. אתה עכשיו נגיד רב עם מישהו, עכשיו אם אתה תהיה סופרמן, אז אתה אומר, אני לא צריך להתכונן לקרב, לא משנה מה שיקרה, נסתדר. תבין, אבל אתה לא סופרמן, זה דבר ראשון, אתה בצמצום. דבר שני, יכול להיות שאתה תהיה סופרמן, והוא יפתיע אותך שגם הוא סופרמן, אתה מבין? אז אתה לא יודע. לכן עדיף מראש להתכונן, תגיד, ואם יבוא סופרמן מולי, מה לעשות? אם עשיתי להתכונן להיות ערני, מודע, ורעני יותר, מודע יותר, זה גם נכון, זה גם נכון, זה לא נכון, זה גם נכון. גם נכון. אתה אומר, תראה, נגיד, אני אתן לך דוגמה, נגיד שבן אדם, נגיד, עובד בתור קבאי, נגיד, אוקיי? הוא נגיד צריך עכשיו, נגיד, ללכת לחלץ אנשים בבניין. אז כל הזמן עושים תרגולות, אם יקרה ככה, ואם יקרה ככה, ואם יפול משם, ואם יבוא משם, כל מיני תרגלים. עכשיו, השאלה היא, מה עדיף יותר? האם עדיף לתרגל כמה שיותר, כדי להיות כמה שיותר מוכנים, או שאולי עדיף שהקבאי, במקום לתרגל כמה שיותר סיטואציות, פשוט יבנה את עצמו כמה שיותר, את היכולות שלו וכו' וכו', ואז במילה הוא יהיה מראש יהיה מוכן לכמה שיותר סיטואציות אפשריות. מה, כאילו מנטלית או נכון? עכשיו אני מבין איזה, ממש. מנטלית ופיזית. כאילו, אתה יכול להגיד, נגיד שאני רוצה להכשיר קבאי לעבודה. אני אומר, מה עדיף? עדיף לי לתרגל אותו בכמה שיותר סיטואציות, לכאורה, עדיף לעשות לו תרגולות. אבל מה החיסרון בזה? שאם אני אתרגל אותו כמה שיותר וזהו, יכול להיות שפתאום תבוא משהו שהוא לא צפה. אז הוא אומר, רגע, אז מה נעשה? בוא נפתח את הכושר הפיזי שלו, את הכושר המנטלי באופן כללי. רגע, אבל אנחנו לא מתרגלים אותו בסיטואציות. אז מה עדיף? גם וגם. עדיף, גם וגם. עדיף שגם יהיה לך את הכושר הבסיסי, וגם הניסיון, והשניים ביחד מחפים אחד על השני. עכשיו, אתה לא צריך את זה, אם יש לך אין סוף ניסיון, או אין סוף כושר. אם יש לך אין סוף יכולת, אין בעיה. אם תרגלת את כל הסיטואציות האפשריות, אין בעיה. תבין, אבל מאחר שאתה לא אלוהים, מאחר שיש משחק, במשחק אתה לא כל יכול, כי אם תהיה כל יכול, לא יהיה משמעות לכלום. אם אתה נגיד היית כל יכול, לא משמעות לכלום, אתה רוצה, זה קורה וזהו. אלא מה, אתה בצמצום, לא כל מה שאתה רוצה קורה. עכשיו יש משחק. עכשיו במשחק הזה אתה מתרגל כמה שיותר סיטואציות, ואז אתה גם שוכח לפעמים.
אתה גם צריך לפתח את הכושר וכו' וכו', גם או לא? אתה הבנת, אדוני? כן. אוקיי, זו הייתה התשובה לשאלה הראשונה. עכשיו, השאלה השנייה שלך הייתה לגבי איך היה צריך להתמודד במצב של הפרידה. מה הייתה התגובה הנכונה יותר, נכון? זה מה ששאלת, לא? כן. אתה שאלת איך נכון יותר להתמודד, זה מה ששאלת. אז מה התשובה? התשובה היא שלצורך העניין אין נכון יותר. נכון יותר ביחס למה? אם תחליט שאתה רוצה X, אתה יכול יותר ככה, תחליט ככה, ככה. מה זה נכון יותר? מי זה נכון יותר? לא, השאלה אם יש באמת התייחסות אופטימלית. אתה רוצה שאני אמציא לך את התייחסות אופטימלית? לא, אני אמציא. לא, אני יכול להמציא. השאלה אם אתה רוצה את האמת, אתה רוצה את האמת. אתה רוצה את האמת. כן. אוקיי, אז מה זה התייחסות אופטימלית בכלל? מה זה אופטימלית? נגיד שמישהו מקלל אותך ברחוב, מה התייחסות אופטימלית לסיטואציה כזאת? לא יודע, מה זה התייחסות אופטימלית? יש אין סוף אפשרויות, וכל אחת מהן היא אפשרית. מי החליט שזה יותר טוב מזה? יש אין סוף אפשרויות, איך תגיב, נכון? כן. אין סוף פחות אחד, סתם יש אין סוף נגיד. מה הכי טוב שתגיב? מי מחליט מה הכי טוב שתגיב? מה הכי טוב למי? מה הכי טוב למה? מה הכי טוב באיזה הקשר? אין הכי טוב, אתה תחליט. מה הכי טוב מי? מה הכי טוב לך מאיזה היבט? מהיבט של הנפש, מהיבט של החיים. תגדיר, אם תגדיר מה טוב לנפש, אז אני אגיד לך מה הכי טוב לנפש. מהיבט של לחיות טוב יותר את החיים. תגדיר מה זה לחיות יותר טוב את החיים, ואז נגיד לך מה עדיף לך. מה זה לחיות טוב את החיים? אולי לחיות טוב את החיים פירושו למות כמה שיותר מהר. יכול להיות, אתה יכול להוכיח שלא. אי אפשר לדעת, אתה מבין? אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אז למה זה מציג לך בכל זאת? כי אתה מחפש את האופטימליה. אתה אומר, אני רוצה לדעת מה צריך ולהצמד לזה. אבל אולי מה שצריך זה להבין שאתה לא צריך. אולי זה מה שצריך. אולי מה שצריך זה שתהיה לך את האפשרות לקבל את עצמך איך שאתה. אולי זה מה שצריך. מה אתה חושב? אפשרות יש לו. מה זאת אומרת? אתה צריך שתהיה לו אפשרות, שהוא יקבל את עצמו, מה שצריך לו אפשרות. אפשרות צריכה להיות בכל מקרה. לא, את האפשרות יש לו, אבל הוא לא משתמש בה. לא, כי אני נגיד מתלבט, נגיד תקשיב, מה להרגשה לפה, כן לפה, תקשיב. אז אני אסביר לך, אז לדעתי אתה עושה טעות. כל מיני דברים. לדעתי אתה עושה טעות, אני אסביר לך במה. אתה נגיד אומר, אוקיי, ואז הילד שלי ילך, ואז אני ארצה לבכות, זה בסדר או לא? אין בסדר או לא, אתה צריך לשאול את עצמך שאלה אחרת. אם אתה מחפש מה אתה צריך, זה משהו אחר. אתה צריך כל הזמן לדעת את האמת. אתה צריך לדעת את האמת שאתה לא יודע כלום, במרכאות לדעת שאתה לא יודע, אתה צריך לדעת ששום דבר לא מחויב, ואתה צריך לזכור שמבית מסוים לא אכפת לך, מבית אחר גם מהילד של השכן או זה, והיית צריך לבכות, זה הכל. אחרי שאתה יודע את כל ההיבטים, מה שיקרה יקרה, זה כל לא משנה מה יקרה. אתה לא צריך, אתה שואל את עצמך, אוקיי, אם מישהו יקלל אותי, מה אני צריך לעשות? אבל זה לא מה אתה צריך לעשות, אתה צריך לדעת את האמת. אם תדע מה האמת, ותדע שזה לא מחויב, ושזה ככה, ושזה ככה, ואם תדע את ההיבטים, זה לא משנה מה אתה עושה, תעשה משהו, כאילו מה שיקרה יקרה, מה שאתה עושה תעשה, זה לא משנה. אל תנסה לכוונן את עצמך למה אתה צריך לעשות, אתה לא צריך לעשות. אין, לא עדיף זה מזה, אין עדיף, יש יתרון בלבכות ויש יתרון בלא לבכות, בשניהם יש יתרון. בכל ההיבטים בשניהם יש יתרון. גם לטובת העולם הזה וגם לטובת העולם הבא, בשניהם יש יתרון אם תבכה ויש יתרון אם לא תבכה בשניהם. כל דבר יכול להביא תועלת או נזק לכל ההיבטים. אתה צריך לראות שאתה רואה את האמת. אתה צריך להיות מחובר לאמת, לראות את האמת. אתה רואה את הילד שלך הולך, אתה צריך לזכור מה האמת. אני לא יודע, אני מאמין, אני חושב שהוא יותר טוב ולא טוב, אני רואה יותר טוב ורע, וזה כואב לי על זה, ויש לזה יתרון וחיסרון. אם אתה רואה את זה, מה שפעלת אחר כך זה לא משנה. הוא רוצה משהו, זה... לא, אני אומר, הוא שואל מה הוא צריך לעשות, מה יותר נכון לפעול. זה לא משנה מה נכון לפעול, לפעול מה שאתה רוצה, רק תזכור את הדברים כפי שהם, תזכור את האמת.
תאריך, נגיד, תאמר, מה אני צריך לעשות? לפנות לבחורה או לא לפנות? זה לא משנה. אתה צריך לזכור את האמת, שמבית מסוים זה לא משנה, מבית אחר אתה גם רוצה אותה, אתה גם לא רוצה אותה, מבית אחר גם אם היא תרצה אותך, היא לא רוצה אותך, מבית אחר גם אם היא לא רוצה אותך, היא כן רוצה אותך. ככל שתראה, אתה צריך לראות את התמונה המלאה. עכשיו מה שיקרה יקרה, מה אכפת לך מה יקרה? אבל בכל זאת כן, כן אכפת לך. לא, נניח אבל הוא לא שאל אותי מה לעשות. הוא אומר, אני רוצה לדעת מה צריך להיות. כאילו הוא אומר, אוקיי, כשיקרה ככה וככה, מה אני צריך להגיב? מה זה מה אתה צריך להגיב? כאילו, מה זה לא מה אתה צריך להגיב? תגיב, מה אכפת לך מה תגיב? מה שבוע ראשון תגיב, אם לא תרצה תחליף לאופציה השנייה. כאילו, מה אכפת לך מה תגיב? אבל כאילו, במידה מסוימת, כאילו, אני מבינה שהוא אומר שהוא רוצה להיות חסין. זה מה שאת חושבת שהוא אומר. למה? כי זה מה שאת אולי את רוצה. כי מה זה משהו אופטימלי? להיות חסין. כאילו לא... אולי להיות חסין מזה שאתה לא רוצה להיות פגיע. אולי החסינות אולטימטיבית זה שאתה לא מפחד לפחד. אתה לא מפחד להיות פגיע. אולי חסין אמיתי זה מישהו שהוא פגיע והוא לא מחפש להיות חסין. מבינה מה אני אומר? כן. יש סיטואציה, תזרום. זאת אומרת, לראות את כל האפשרויות וכל האופציות, כי זה לא באמת משנה, אני מסתכל. לא, אבל כאילו, כשלדעת את כל האפשרויות, בעצם זאת החסינות האמיתית. לראות את הדברים כפי שהם, לראות שזה לא מחויב כלום, שאתה לא יודע כלום, זה קודם כל את החסין. קודם כל, יצאת מהמשחק, אתה לא יכול לבחור שום דבר רע. עכשיו אתה בתוך המשחק, יש יתרונות וחסרונות לכל דבר, תגיב ככה יש חיסרון, תגיב ככה יש חיסרון, מה שלא תגיב יש חיסרון ויתרון. אבל יש דברים שאני לא מצליחה לראות שום יתרון בדבר שלהם. שנייה. עכשיו, אם אתה תגדיר, עכשיו, מה זה אומר פרקטית? נגיד שאתה הולך לדבר עם מישהו, אתה רוצה לדעת, אוקיי, איך אני אמור להגיב לו, ככה או ככה? אז כדי לתת תשובה לשאלה הזאת, אתה צריך להגדיר מראש מה אתה רוצה שיהיה. אם אין לך שום העדפה מה אתה רוצה שיהיה, אז אי אפשר לדעת מה עדיף. תגיב ספונטנית מה שיעלה בך, אבל אם אתה אומר לא, אני רוצה שיהיה X, אז אפשר להחליט מה עדיף. אם נגיד אתה אומר, אני רוצה לדעת מה יגרום לי להתרכז, איזה תגובה שאני אגיב לזה שהילד שלי יעזוב אותי, איזה תגובה תעזור לי להתרכז יותר טוב במשהו. אפשר לבדוק איך זה משפיע, אתה מבין? אבל אם אין לך הגדרה ביחס למה אתה רוצה, אז מה זה משנה מה תגיב? אתה מבין מה אני אומר? לא צריך לבדוק למה הוא היה נבוא. שנייה. אני מסביר לך כזה דבר. נגיד שעכשיו אתה הולך ברחוב, מנסה לעבור את הכביש ואתה רואה מולך רכב. מה איך אתה צריך להגיב? איך אתה אמור להגיב? אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו מישהו זורק שקית על הכביש. היית בא שקית על הכביש? יפה. עכשיו בא רכב, בא לדרוס את השקית. מה השקית עושה? איך היא מגיבה? לא יודע, תלוי אם יש רוח או אין רוח. לא תקשיב. נגיד שעכשיו אתה בא לעבור את הכביש, בא מוכר רכב, מה אתה, איך אתה צריך להגיב? איך אתה צריך להגיב? אז מה התשובה? תלוי, ביחס למה. אם אתה אומר, אני רוצה לחיות, אז אתה צריך להגיב, לזוז. אם אתה אומר, אין לי שום העדפה, אז איך אתה צריך להגיב? אתה לא צריך להגיב. אתה רוצה, תקפוץ, תקפוץ, לא מכיר, עושה מה שבא לך. אם אין לך שום העדפה, אז מה אכפת לך איך תגיב? כשאתה שואל, איך אני צריך להגיב? תלוי מה אתה רוצה להשיג. אם אתה רוצה להרגיש את הסופרמן, אם... לא אופטימלי, המציאות טובה איך שהיא. מה אתה רוצה? המציאות, תראה, השמש תזרח בבוקר בכל מקרה. בכל מקרה השמש תזרח וכדור הארץ ממשיך להסתובב. היא המציאות לא אמרה כלום. בוא נניח, נגיד, בוא נניח, רגע. בוא נניח, תקשיב. אני אומר לך כזה דבר. לא משנה איך תגיב, השמש תזרח, נכון? עכשיו בוא נניח, נגיד, שיש לך כפתור, שאם אתה לוחץ עליו, השמש לא זורחת יותר. כדור הארץ מושמד, כל הגלקסיה מושמד. ואתה אומר, טוב, שאני אגיע לכפתור, מה אני צריך לעשות? ללחוץ או ללחוץ? אז מה האמת? שהמציאות תהיה קיימת בכל מקרה, עם שמש או בלי שמש. אתה חושב שאם השמש לא תשחח יותר והמציאות לא תהיה קיימת? המציאות תהיה קיימת בכל מקרה. למציאות זה משנה?
המציאות משנה אם תהיה קיימת ככה או ככה. לא, אני דיברתי על עצמי, על הרגשות שלי דיברתי. רגע, אני מסביר לך עוד פעם, אני מסביר לך עוד פעם. אתה אומר, מה יותר טוב לי להגיב? מה זה מה יותר טוב לי? אין טוב אופטימלי. אין אופטימלי, יש חיסרון ויתרון בכל צד. אם אתה תהיה חסין רגשית, יש לזה יתרון וחיסרון. תוותר רגשות, יש יתרון בחיסרון, יש כל דבר יתרון בחיסרון. אם אתה תוותר רגשות 5 דקות ותפסיק, יש לזה יתרון בחיסרון. אם תוותר רגשות 6 דקות ותפסיק, יש גם יתרון בחיסרון אחר. אין אופטימלי. זה אומר שיש חיסרון במציאות? בצד האמת אין שום חיסרון, אבל אם אתה משחק יש חיסרון בכל דבר. אתה רוצה כאילו משהו? אם יש לך רצון מסוים, אז עכשיו, אם אתה רוצה משהו מסוים, אז ביחס לזה אפשר לבדוק מה עדיף. אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש שאני סופרמן, שאני שולט ברגשות שלי. בשביל זה עדיף, שיהיה 1, 2, 3. לא, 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 אני אומר מבינה. רגע, שנייה, אתה אומר, לא הבנתי. אני מחפש את המצב הרגשי האופטימלי, זה מה שמחפש. אוקיי. אז מה אתה אומר לי, שמה? אז אתה אמרת לי, לא, אין אופטימלי. אז אני שואל, אז מה, זה אומר זה אומר שבמציאות שלי אין אופטימלי? ואני איך זה חלק מהמציאות. אז תלוי. אם אתה בודק את הנושא הזה באופן מוחלט, אתה מגלה שאין שום חיסרון בכלל מלך התחילה במציאות. מה זה אומר לבדוק באופן מוחלט? לשאול את עצמך מה הבעיה בסיטואציה ולראות שאין שום בעיה בשום סיטואציה. מה זאת אומרת לשאול מה הבעיה? אתה חושב, מה אכפת לך תגיב? זאת אומרת, אם אני אגיב ככה, יש לי, תראה, אם היית חושב ששתי התגובות הן טובות, לא היית שואל, נכון? נכון. יפה, אז אתה חושב שאחת מהן לפחות היא לא טובה. נכון. אז תבדוק, למה אני חושב שזה לא טוב? אולי זה כן טוב. ואתה תראה שאין לא טוב. מה שאין טוב? אין לא טוב. מה זה לא טוב? מה זה לא טוב? מי החליט שזה לא טוב? מבחינה אובייקטיבית אין לא טוב. באופן יחסי, יש לא טוב, אבל תמיד בכל דבר יש לא טוב. לא, נגיד לי בצורה, בדוגמה הזאת, איך זה בא לידי ביטוי? בדוגמה של השאלה הזאת. יש מצב שנגיד היית קשור למישהו ואתה נפרד ממנו. זה המצב. זה המצב. זה המצב שלך כרגע בתפיסת המציאות שלך. זה המצב שלי כרגע בתפיסת המציאות שלך. יפה. אתה קשור אליו ואתה בראש חושב שאתה קשור אליו. אני חושב בראש קשור אליו. אוקיי. כן, אני בראש חושב שקשור אליו. אז מה השאלה? שאלה, איך אני רואה את זה, איך לא חסר, שזה טוב, באמת. שמה טוב? מי אמר שאתה גם צריך לראות את זה כטוב, אולי תראה את זה כרע וזה. מי חושב שאתה צריך לראות את זה טוב? מה רבי לראות, מה רבי לחשוב שזה רע? החוויה האישית שלי, הרגשית שלי. מה הייתה? לא, היא מרגישה. ומי אמר שזה רע שאתה מרגיש רע? תרגיש רע וזהו, ככה זה. מה הבעיה בזה? אני אסביר לך עוד פעם. יש סיטואציה כשאתה נגיד נפרד ממישהו. אבל אתה שואל איך עדיף להגיב. בשביל לקבל תשובה לשאלה הזאת, אתה צריך להגיד מה אתה רוצה להשיג. אני רוצה להרגיש משהו מסוים. בשביל להרגיש את זה צריך 1, 2, 3, אבל אם אין לך העדפה, אתה לא תגדיר מה אתה רוצה, אז אין מה עדיף להגיב, אין מה עדיף, הכל בסדר. למה שיהיה עדיף? עדיף למי? לא, כי בתגובה, במצב תגובה מסוים אני מרגיש רע עם זה. עכשיו, לכאורה, אם זה היה נכון, השאלה. כי גם במצב השני אתה מרגיש רע. מה? אבל גם במצב השני אתה מרגיש רע, נכון? כי אם באחד המצבים היית מרגיש רע ובשני לא מרגיש רע, אז גם הייתה שאלה. אתה רוצה להרגיש טוב, תגיד לי? כן. ותגובה מסוימת עושה לך רע? כן. אז תלך, תגובה שנייה, אז מה הבעיה? אתה אומר, לא, אבל גם זה יש איזה חיסרון. כן. נכון? אז זה מה שאני אומר לך, אז מה עדיף למי? שניים יש חיסרון, זאת האמת שבשניים יש חיסרון.
כמו שיש לך שני שקל ביד, מה עדיף לשלם? אתה צריך לשלם שקל בזה או בזה? כלומר, אם אני אשלם בזה, זה יהיה חסר לי אותו, אז אולי אני אשלם בשני. אני אשלם בשני, זה יהיה חסר לי אותו, אני אשלם בזה. כן, זה לא משנה, בכל מקרה זה חיסרון. את זה אני מבין, אבל אני מחפש את המצב שאין בו חיסרון. אני מסביר לך, אין בו חיסרון, זה מחוץ למשחק. מה זה אומר? אתה לוקח את אחת האופציות, אתה אומר לעצמך, נגיד שאני לא אסדר רגשית. אתה הולך על האופציה הזאת, ואז אגיד לך, נוח, לא, אבל זה לא טוב. אבל למה זה לא טוב? אז כל מה שהוא אגיד לך, זה לא טוב כי, תגיד לו, אז מה? וזהו. לך על האופציה השנייה, נגיד שהאופציה השנייה היא כן לוותר רגשות. ואני יכול להגיד לך, זה לא טוב. תגיד לו, למה זה לא טוב? אני חכי, תגיד לו, אז מה? בסדר, אז אין בעיה, לא בזה ולא בזה. מבחינה מוחלטת, אין חיסרון. אף אחד לא אמר שיש חיסרון, אין שום חיסרון, הכל בסדר. יש חיסרון, אין חיסרון. מבחינה יחסית, תמיד יש חיסרון ויתרון. ואין עדיף, אלא אם כן אתה מגדיר מטרה ספציפית. תראה, אם אתה שואל מה עדיף לך להרגיש או לפעול כדי להגיע לאופטימלי, זה לא משנה מה תפעל. שניהם לא יתהיה באופטימלי. אתה רוצה להיות באופטימלי, אתה צריך להסתכל מחוץ להם. אם אתה שואל מה עדיף כדי להגיע למטרה ספציפית, אז אפשר לתת לך תשובה. גם לא תמיד, אבל אז אפשר לפעמים לתת לך תשובה. הבנת? מה הבנת? הבנתי שמה עדיף, אפשר לתת תשובה רק ביחס למשהו מסוים, ביחס למטרה מסוימת שאני רוצה להתייחס אליה או להשיג אותה או רוצה אותה. ביחס לזה אפשר להגיד, זה עדיף או זה לא עדיף. אבל בלי שום ייחוס, אז אין שום העדפה. שבזה יש בזה יתרון ובזה יש חיסרון. ואם הייחוס שלך הוא להגיע למצב שבו אין שום חיסרון, אז מה עדיף לפעול? אז זה לא משנה, מבחינת התגובה הרגשית זה לא משנה. אמת. אם מה יפוס לא להגיע לזמצב? אם הוא אומר, אני רוצה להרגיש שלמות, אז מה עדיף לעשות את זה או את זה? תשובה, שניים יש חיסרון. אתה רוצה להרגיש שלמות, תסתכל בעין אמיתית, תשאל לך מי אמר שזה משנה, ונגמר הסיפור. זה שלמות. אם שום דבר לא משנה, אז לא חסר כלום. אבל אם אתה אומר כן, אבל אם שום דבר לא משנה, זה משעמם אותי, אז זה כן משנה. לא, אם שום דבר לא משנה, זה לא משנה שזה לא משנה כלום. אם אתה אומר רגע, אבל אם זה לא משנה, אז מי ידאג לזה ולזה? אז זה כן משנה. לא, בהנחה שלא משנה כלום. תקשיב, יש מצב שבו בן אדם רע לו, אוקיי? רע לו. אז הוא מנסה לפתור את זה שנייה, ואז הוא מנסה לפתור את זה, והוא לא מצליח. אז הוא מנסה לפתור את זה, והוא לא מצליח. הוא מנסה לפתור את זה, לא מצליח. אז הוא אומר, טוב, בוא ננסה להבין, ואז הוא מבין שרע לו בגלל שהוא לא רוצה את המציאות. המציאות לא כרצונו ורע לו. אז הוא מנסה לשנות את המציאות והוא לא מצליח. הוא מנסה לשנות את המציאות, לא מצליח. עד שבסוף הוא אומר, אני כבר לא רוצה את זה, לא אכפת לי מה שיהיה, ואז אין שום בעיה. לא, אני אומר שאתה גם מוותר על הרצון, אתה אומר, אני כבר לא רוצה, לא אכפת לי. זה כבר לא משנה לי, אני קיים, אני לא קיים. זאת אומרת, זה עושה כזה כאב ראש. אתה יודע, איזה כיף זה, איזה ייאוש, זה שיא האושר. כשאתה אומר, המציאות, מה שאת עושה מקובל עליי, אני לא מתלונן על כלום, אין לי ביקורת, אין לי דעה, מה שאת עושה מקובל. הכל. אתה יכול להגיד שזה ייאוש, אתה יכול להגיד שזה... אם אתה נגיד אוהב מישהי, אם אתה נגיד אוהב מישהי, נניח, והיא עושה לא אתה אוהב מישהי, נגיד שאתה לא אוהב מישהי, היא מפריעה לך, אתה מעיר לה. לא, סתם מישהי. לא, שונא כאילו. אתה עובד. טוב. באמצע עבודה. כן. פתאום מישהו בא, מפריע לך. מה אתה עושה? מעיר לו. לא. אם הוא מפריע לך לעבוד. בצחוק כזה, אין בעיה. בצחוק כאילו, אז... לא, לא. מתחיל לדבר איתך כשאתה צריך להתרכז. אתה אומר, תקשיב, אני לא יכול לדבר עכשיו, נכון? או שאני מתעלם לנו. תעשה פעולה במישהו מפריע לך, אתה מהיר לו? לא תמיד. אוקיי, אם הוא מפריע לך יותר? יפה, עכשיו, ואם זה נגיד מישהי שאתה מאוד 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 אוהב, אז אתה לא תעיר לה, נכון? אז למה לא תעיר לה? כי אתה פשוט התייאשת או כי אתה פשוט אוהב אותה, אז אתה לא מהיר לה? זה השני. מה?
יפה. אז את אומרת, אם אתה מגיע למצב שאתה אומר למציאות, מה שאת רוצה תעשי, אני לא מהיר לך. אין לי, אני לא רוצה כלום, מה שאת רוצה תעשי. אתה יכול להגיד זה יאוש, מה, מה, למה הוא לא מהיר למציאות? אתה יכול להגיד, לא, הוא אוהב את המציאות, אני כל כך אוהב, לא, מה שאת רוצה תעשי, אני לא מהיר. זה לא יאוש, כי יאוש זה חוויה. אני לא אמרתי שזה יאוש, הוא אמר שזה יאוש. אני מנסה להסביר שזה לא יאוש בהכרח. כאילו, אם אתה לא מתנגד לזה, זה לא יאוש. ואז מה שקורה, שאתה גם רואה שהרצון שלך בכלל לא מחויב. אז אתה אומר, בשביל מה מלכתחילה בכלל להתווכחתי את המציאות? המציאות לא אמרה לך אתה חייב לרצות כלום. אתה החלטה שאתה רוצה. עכשיו יש מצב הפוך. יש מצב שבן אדם רע לו. אז הוא מנסה לשנות את המציאות, הוא לא מצליח, אני לא מצליח. אז הוא מבין שלמה רע לו, כי הוא לא רוצה את המציאות. אז הוא מנסה להגיד, טוב, אני לא רוצה את הרצון שלי, לא רוצה את הרצון שלי, לא רוצה את הרצון שלי, ולא מצליח. שנייה. אז מה שקורה הוא מבין שהסיבה שרע לו זה לא בגלל שהוא לא רוצה את המציאות, אלא בגלל שהוא חושב שבמציאות יש משהו מסוים. אז הוא אומר, רגע, מי אמר בכלל שזה ככה? אולי זה אחרת. ואז הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אני רואה שזה ככה, אני מרגיש שזה ככה. אז הוא אומר, עזוב, אני כבר לא מרגיש כלום, לא יודע כלום, לא אכפת לי מכלום. כאילו הוא לא מוותר על הרצון, הוא מוותר על מה שהוא חושב שקורה. שניהם קשים באותה מידה. יש מצב, המצב הראשון אמרתי, שאתה לא מצליח לשנות את המציאות, אתה אומר, טוב, אני מוותר על הרצון. ויש מצב שאתה אומר, אני לא מצליח לוותר על הרצון, לא מסוגל לוותר על הרצון, אוקיי, אז בוא נגיד שאני לא, בוא נגיד שאני לא מבין את המציאות. ויש מצב שאתה לא מצליח להבין, אתה לא, אתה כאילו בטוח שזה קורה, אתה בטוח שאתה רוצה שיקרה הפוך, אז פשוט אתה צריך לקבל את זה שאתה סובל. ואז אתה גם לא סובל, אתה מקבל את זה. נכון. כשאתה מגיע לסוף. אם הולכים על הסוף, לא חשוב איזה דבר. כן, על זה? כן, על זה. רגע, ומה קורה אם אתה שואל... אתה רוצה להגיד, מה קורה אם אני שואל, מה זה משנה? זה כן משנה. איפה עשית מניפולציה? איפה עשית מניפולציה? אמרתי, אם אני שואל למה זה משנה, אבל זה כן משנה. כן משנה למי? כן משנה לי. אז בסדר. אם זה משנה לך, אז שתסבול. זה מה יש. זאת המציאות. אתה יכול לשנות אותה? לא. אתה מוכן להיכנע? לא. תסבול. מה אתה רוצה? מישהו מרביץ לך עכשיו, אתה בזירה, מישהו מרביץ לך. אתה יכול לנצח אותו? לא. אתה מוכן להתאמץ לריב איתו יותר? לא. אתה מוכן להיכנע? גם לא. אז תחטוף מכות. אבל יש לי את... מה אתה רוצה? או שתיכנע, או שתרים דגל לבן. או שתילחם. אבל לא, תחטוף. אין פעולות שיכולות לשנות המציאות? יש. אם בן אדם... כל בוקר לקום לעבוד. מה זאת אומרת? אם בן אדם סובל בגלל משהו שהוא לא רוצה, אז הוא עושה פעולה כזו או אחרת. שיעשה, אף אחד לא אמר לו מה לעשות. לא, זה יכול לשנות את המציאות, הוא יכול להרגיש יותר טוב מזה. נכון. אני אמרתי שלא. רק אמרתי, אם אתה לא מוכן להתאמץ, אז תיכנע. כי אם אתה גם לא מוכן להתאמץ וגם לא מוכן להיכנע, אז אתה פשוט תסבול. כן. אפשר לגבי המסע ראשון? כן. השאלה אם באמת אפשר לתכנן את העתיד, איך אני אגיב, כאילו החלטה עתידית אני יכול לקבל עליה עכשיו, החלטה מדויקת. אני יכול לקחת כל השיקולים, מאחר יכול להיות שהמציאות משתנה כל הזמן, אז אני יכול לקבל החלטה רעה באמת. אז אני אסביר לך. משקפת. אתה לא יכול. לא, יכול להיות, אני אומר, יכול להיות שאני לא יכול לקבל. אז אני אסביר לך, תקשיב, תראה. הוא בעצם שואל איך בן אדם יכול לצפות מראש את כל מה שיקרה. אז מה התשובה? התשובה היא שאם אין לך הרבה שכל, באופן יחסי, בהנחה שנגדיר ששכל זה משהו מסוים, אז אתה בעצם מסתכל על הצורה של הדברים. וכשאתה מסתכל על הצורה של הדברים, אז אתה לא תמיד מתכן את הדברים נכון. אבל אם אתה מסתכל על המהות של הדברים, אז אתה לא יכול לפשל. אז אתה לא כך...